אותו יום אני ומוסה היינו בקניון, שברנו צום שם ועשינו קניות, כי היה לנו יומיים אחרי חג, והיינו אמורים לטוס לדובאי וזה. יצאנו מהקניון, ראינו מחסומים, אש, חיילים, כוחות ביטחון, משהו שלא ראינו אף פעם. הורדתי את מוסה בעיר, למכולת אצל חבר שלו, באזור רגוע, והלכתי, המשכתי לבית. שומעים את הבום והרימוני הלם וזה, שומעים, המצב לא רגוע בלוד. ב-12:40, השיחה האחרונה בינינו, אמר לי, 2 דקות אני בבית. עבר 10 דקות, 15 דקות, אני מתקשרת למוסה, פעם, פעמיים, 3, מוסה לא עונה. דאגתי, נלחצתי, ידעתי שקרה משהו למוסה. התחלתי לשלוח הודעות ברצף, מוסה, איפה אתה? אם לא תעני לי, אני יוצאת לרחובות. ב-1:10, אחיינת שלי, היא מתקשרת אליי, אמרת לי, דודו, איפה את? מוסה בבית, נתקע לי בפנים. אני ידעתי שקרה משהו למוסה. הרוצח רצח את מוסה בדם קר רק בגלל שהוא ערבי ושום הגנה עצמית. מוסה לא סיכן חיים של אף אחד. بالإضافة ومن خلال المواد اللي حصلنا عليها كان هنالك شريط فيديو اللي بيوثق محادثة ما بين المحققين اللي اتصورت سهواً من دون ما هن يكونوا مدركين لأنهن مصورين يعني كان متوقع أنه في هنا كان تدخلات وكان هنا ضغوطات بس اللي مبسطني هون أنه في هنا دليل في هنا إثبات بيّن התיעוד הבלעדי שאנחנו מביאים כאן מתוך חדר החקירות מעלה שאלות קשות מאוד. האם החקירה הזאת תויכה בכוונת מכוון על ידי בכירים במשטרה ובמערכת הפוליטית? חוקרי מרחב שפלה נחושים לנהל חקירה רצינית, אבל מעליהם יש מי שלכאורה פחות מעוניין להגיע בתיק הזה לחקר האמת. מה יש לך לשתך? אמרתי לה, אתה כל הזמן גישה, אבל אני לא יודעת שום מוצג כזה. ראש מעבדת הנשק במשטרה הוא סגן ניצב גיל אוכרמן. החוקרת חוזרת נסערת משיחה איתו, לאחר שלדבריה הוא מסרב לערוך בדיקה של הכליים בזירה. אני חייבת לדעת איזה נשק ירד הכלי שהרג אותו? בטוח. יש לי פה עוד 3 עטורים שעורים שמערו באוויר, בשביל... הוא אומר לו, תוציאו אותו ועד עליו. הכל בתיק הזה, בתעדוף האחרון שלי. באמת? שגיר את זה לשר. שמבקש עדכונים כל 10 דקות, הוא אומר בתיק. עכשיו לראות את הכתבה של היום, הסרטון הזה שיצא, ואני חושבת עליה ועל הילדים האלה שיגדלו ויבינו שפשוט סגרו תיק בצורה מפוקפקת, ואפילו לא בדקו מי רצח את אבא שלהם. לא עושים חקירה, מסיימים אותה, מחליטים שזה הגנה עצמית וזה לא, בלי לבדוק את זה לעומק. ועכשיו שהיא רואה את זה, אני לא... מה עובר לך בראש, כאילו? ומה עובר לך בראש? האמת, זה לשים את הדברים בתיק ולעזוב. אתה מבין שמישהו פה כמעט נתן הוראה לרצוח, וזהו. אתה לא, כאילו, לא בן אדם, לא מחשבים אותך ב... אתה כאילו אפשר לרצוח אותך ולהמשיך. ואתה כאילו רואה גם, זה לא עניין, מוסה פשוט זה פה בשכונה, אתה מכיר, אבל אתה רואה בכל החדשות, כל יום נרצח פלסטיני. ואין, כאילו זה לגיטימי לרצוח. כואב, מה אני אגיד לך, כואב, מאכזב, לא פשוט. לא פשוט, כאילו... אני מבינה שעכשיו התחיל הצדק
לצאת לאור, אבל על מי לדבר? כאילו, אין למי לפנות, למי להתלונן, למי לדבר. אנחנו פה נמצאים במדינת ישראל. המדינה היא בעצמה שעוזרת לרוצח, השוטרים, החוקרים, השר, כולם חבורה וכולם הולכים לאותה דרך ואותו, יש להם אותו אינטרס. לא שזה מוזר שהם מתייחסים אלינו ככה, והרוצחים משוחררים, והתיקים סגורים, ומן הסתם אנחנו ערבים, אנחנו לא נולדנו אתמול, זה לא חדש, כלום לא חדש, אבל כן חדש שזה נגע בי. صراحه ذكرتوني ب 10 5 سنه اللي فاتت كيف هيك اهل البلد هبت لما استشهد موسى واحتجت وغضبت وطلعت على الشارع اثبتوا لي ان موسى هو مش بس زوجي ومش بس ابن عائله حسونه وانما هو ابن اللد كلها وابن الشعب العربي كله شكرا لكم يا للداوي يا تاج الراس كل ايروع زي של מאי تخيل שמפקד תחנת לוד היה אז שמעון דהן קראו לו הוא אומר אני אראה להם לבהמות האלה על הצעירים הערבים זה המשפט הראשון שהוציא מפקד תחנה אם המשטרה הייתה סופרת עד 10 ואומרת אלה צעירים שאני אחראית עליהם ואני אמורה להכיל חצי שעה אחרי האנשים האלה היו מסיימים את ההפגנה הולכים הביתה המשטרה החליטה שאלה האויבים שלה ואז הם מתחילים לפגוע בצעירים האלה עכשיו, הציפייה הזאת, שאני לא מבינה אותה עד היום, מכל המדינה, שאחרי שמשטרה פוגעת בי, אני אמור לעמוד בשקט. אני לא מצליחה להבין. המשטרה בתודעה שלה מסתכלת עלינו כאויב. אין לה שום יכולת לראות אותנו במשהו אחר. והגרעינים הטולונים, המתנחלים, רואים שהמשטרה מסובבת איתם, זה לא הייתה הפרדה, הם הלכו ביחד. פה ברמת שקול יש לנו סרטונים שהם נכנסים פה לסמטאות, ביחד, השוטרים עומדים, הם זורקים אבנים או מרביצים או מנסים זה, והמשטרה עומדת מאחוריהם. מה שהיה בחודש מאי זה לא היה משהו מוזר ומשהו חדש. כל מה שעברנו בחודש מאי זה אחד מ-100% על מה שעברנו בנכבה. אולי אנחנו הגיל הצעיר חדש, אבל ההורים שלי והסבים והסבתא לא חדש. אני מאמינה בכל דבר רע יש טיפה של משהו טוב. ובזכות מה שהיה, ברואי חודש מאי הם עוררו אותנו, הם סיפרו לנו מה אנחנו שווים למדינה, ומה עברו ההורים והסבים וזה. עכשיו הרגשנו את זה על הבשר שלנו. זה בזכות המדינה. אנחנו היינו בלי גאווה כלפי העיר, וזה אחד הבעיות הגדולות שהיו לנו. רמאי, האנשים האלה הרגישו שיש להם גאוות יחידה. הצליחו לשמור על העיר, הצליחו לשמור על עצמם. ברגע שיש לך גאווה כלפי המקום ושייכות, הדברים יהיו יותר קלים. אהדף, אהדף, ללעזיר! אני מקווה שיפתחו את התיק הזה של מוסא חסונה, להסתכל על הסיפור הזה כבן אדם, כאילו יש פה בן אדם שיש לו 3 ילדים יתומים ואישה, ולחשוב עליהם תוך כדי, כאילו שעושים את העבודה הזאת שאנשים האלה מחכים לתוצאה. וואלה, אחוי. יאללה, סעו לו ביי. ביי ביי. יאללה, סעו ביי לסרטון, ביי. דם של הערבי זה לא שווה, לא שווה. אנחנו כבר, זה בולט לנו, אני כבר בת 30, בולט לי כל כך שאתה ערבי, אתה יהודי. מוסא ערבי שנרצח. אז הם לא התאמצו, לא רק שהם לא התאמצו לעשות את המינימום בתהליך המשפטי. הם מגינים, הם מכתיבים, הם עוזרים, הם... הרוצח לא ירד לרחוב מדעת עצמו.
רוצח לא ירד לרחוב כל עוד הוא לא יודע שיש מישהו שמגן עליו ויש מישהו בגב ועומד לו מאחורי הגב. זה המצב. אנחנו ערבים, לא שווים. ככה הם חושבים. קשה, כואב. לא יודעת מה אגיד לך, כאילו... אין מילים, באמת אין מילים.